אז אני לא משחק בחדרים הצהובים, מי שמכיר. אני משחקת לבד עם חברים. אני לא יודע מה זה. אני מנסים, אוקיי. אוקיי, אני בורח. אומייגאד, מה זה? אוקיי, בננו. אוקיי. אני בואו נשארנו. I the winner play. פרסומות. אוקיי, עכשיו אני עובר לשלב הבא. ברכה. הצלחתי. יש לי מפתח. מה זה? ורק אני נשאר. יש. בום. פרפקט. אז יש משחק עם האחר, אז ביי. אז נתתי לכם משחק טוב, אז הנה אני אוהב לכם את השם. בוא נשחק, אני אגיד לכם שזה יתעדכן. אני אגיד לכם, זה מאוד מפחיד. ככה אני מתקין את זה. תראו את זה, ואז יהיה לכם גם ספוילרים, אז אתם לא לסקט שירותי. קודם תשחקו בזה ואז תצאו. כזה זה יתעדכן לי, אז יהיה בוא נשחק. נראה טוב. מה כסר חתכו להתחיל את המשחק? אוקיי. ווטאל, מה זה הדבר הזה? what the fuck, מה זה הדבר הזה? מה זה? אני לא חפשי את זה. אני לא רוצה יכול לצרוח. אוקיי, אני אפילו לא התחלתי את המשחק הזה כבר מפחיד. שמתי לזה כסף. Guys, I'm literally waiting for your line. A Trollaleo spawned. למה אני טרולו? אוקיי, לילה ראשון. מה יקרה? מה זה? אוקיי, לא חייבות את זה. היי. אל תבקרו לי מודלת. Oh my god. איזה חכי, חייבת לי שהתארחתי בזמן הקרוב. זה תוך דמתי. בוא נראה מה יהיה. אני לא מתכחד אליך. מה אתה? דקוע. אוקיי. הייתי ברשימת מטלות. אז אני אעשה אותה.
לא, אני לא רוצה להיכנס. מה זה? כן. אם אני רוצה לדבר הזה שוב פעם. הוא מפחיד אותי. אני הולכת עכשיו. אני אעלה למעלה. זה לא רוצה. הייתי תינוק. אני רוצה לעפור. אני נראות לך מהחלון לדברים. אני הולכת למשחק. זה צורה חזק פה בחיים. עוד מעט 2. אומיי. מה? לילה 2. הדבר הכי לא מפחיד שראיתי. רוצה לילה 2 זה היה מאוד מפחיד. תביא לי. אחרי זה עברתי מקום ועושה שלישית. מה קרה? יש פה חתול. כזה אותה שזה מפלטת. כזה אותה שזה מפלטת. זה לא נראה כזה אמיתי. תפסיק הילל לא שמתה לך כפה. סתום את הפה תינוק. לא בא לי. אנחנו נפתח. למה? זה כזה מפחיד. יש בו כל כך הרבה דלתות. איך עשיתם פשוט לעשה כלום? עדיין לא הבאתי את הפרטים של המשחק. אני צריך לשרוד. מה זה? לא יכול לסגור את הווילונות. לא זוכר שאני אבין מה עושים. לילה שלישי ולא עושה כלום. אני אמשיך לכם את הסרטון בפרק הבא. ביי.